עד שתיים שומעים טוב. פרשת כי תצא. מה בין צדיק לרשע? האם זו שאלה? זה כאילו אנחנו שואלים מה בין אור לחושך, מה בין מתוק למר. אבל השאלה היא מה הביא את האחד להיות צדיק ואת האחר להיות רשע. שניהם יודעים את האמת. יודעים רשעים שדרכם למיטה, בהם מלאים חרטות כרימון. ושלמה המלך הגדיר את הרשע, מדרכיו יסבע סוג לב. משלי יוד דלת. המלבי מפרש, מה זה מדרכיו יסבע סוג לב? סוג לב זה מי שליבו נסוג ומכהו, כי יודע שאין דרכו טובה. אז אם הוא כזה שליבו נסוג ומכהו, והוא יודע שהדרך לא טובה, למה הוא דבק ברשעתו? למה הרשע בוחר בדרך הרשעות אם ליבו נסוג? דוד המלך עונה על כך במזמור הראשון בתהילים. הצדיק כעץ שתול על פלגי מים, אבל לא כן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. הצדיק שתול כעץ עמוק שורשים, כל החלטה שלו מוחלטת, איתנה, מוצקה, דבר לא יערער אותה. אחרי שהוא בחן את הדברים והחליט, הכל מוחלט. אבל הרשע הוא כקש נדף, כל רוח מעיפה אותו ממנה והלאה. הוא רוצה להיות טוב, הוא רוצה לקיים מצוות, אבל המידות הרעות סוחפות, החברה גורפת, והוא מתערבל. הפסוק אומר, גיבורי כוח עושה דברו לשמוע בכל דברו. כדי לעשות ולקיים, נדרשת גבורה אישית. גיבורי כוח, מי אלה? עושה דברו של הקדוש ברוך הוא. לשמוע בכל דברו. מקדימים נעשה לנשמע. קודם כל השם אמר, עושים. כדי לעשות ולקיים דרושה גבורה אישית. אבל איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו, פירושו, שלא נותן ליצר לערער אותו, לא נותן ליצר להשתמש במידות הרעות, הפחותות והנמבזות, שהם ידריכו אותו. הפסוק בפרשתנו אומר, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו אדוני אלוהיך בידיך, ושבית שביו. אומר רבי צדוק, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, זכר צדיק ברכה, בספרו פרי צדיק, פרשת בחוקותיי, בשם הרבי מפשיסחה, זכר צדיק ברכה. למה הכוונה כי תצא למלחמה על אויביך? הכוונה למלחמת היצר. באוסיף שאין זה בדרך דרוש, זה לא דרש, אלא פשוטו של מקרא. כי תצא למלחמה על אויביך, זאת אומרת יצר הרע הוא לא אויב אחד, הוא בא באופן שהוא כמה אויבים, מכמה כיוונים, כמה חזיתות. והוא אומר שזה הפשט של הפסוק. המלחמה היא מלחמה נגד יצר הרע. גם רש"י אומר כנגד יצר הרע דיברה תורה. אבל צריך להבין דבר אחד,
צריך לעורר מלחמה נגד היצר. לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעורר מלחמה נגד היצר. אם אתה תהיה פסיבי, אתה תותקף. כי בכל יום הוא מתחדש עלינו. בכל יום. חדשות לבקרים. זאת אומרת, הוא לא רק מתחדש, הוא גם מחדש תכסיסים. הוא לא חוזר על תכסיסים קודמים. כל פעם הוא בא באופן אחר. אז לכן צריך שתצא למלחמה עליו, ואם אתה יוצא למלחמה עליו, יהיה לך עזר אלוקי. ונתנו אדוני אלוהיך בידיך, ושבית שביו. מה שהוא רוצה לשבות ממך, אתה תשבה ממנו. עוד תוכל להוציא בלעו מפיו, ולהחזיר את ניצוצות הקדושה שהוא שווה ממך, אליך בחזרה. העניין שידועים דברי חובת הלבבות, בשער ייחוד המעשה בפרק ה', אומר כך, אמרו על חסיד שפגש אנשים שווים ממלחמת אויבים, ושללו שלל אחר מלחמה חזקה. אמר להם, שבתם מן המלחמה קטנה עטורי ניצחון, התעתדו לנצח במלחמה גדולה המצפה לכם. אמרו לו, ומהי המלחמה הגדולה? אמר להם, מלחמת היצר בחייליו. זאת אומרת, אתה יצאת למלחמה עכשיו נגד צפון קוריאה, וניצחת אותם, ואז אומרים לך, זה מלחמה קטנה. עכשיו יש לך מיסטר טראמפ, מלחמה גדולה, נראה תנצח אותה. אז הוא אומר, איזה עוד מלחמה יש? אומרים לו, תלחם נגד יצר הרע שלך בחיילים שלו, נראה אם תנצח אותם. לנצח להטיל פצצות גרעין, B1, B2, F-35, כל השמות. זה לא בעיה, זה לא אתה עושה אפילו. אתה נותן הוראה והם עושים, ימותו, יחיו. זה הקורבנות שלום. אבל נראה אותך מנצח את היצר הרע שנמצא איתך פנים אל פנים, הוא וחייליו, נראה אותך. בספר שפתי כהן על הפסוק הזה, הוא מגלה לנו שהחכם הזה שפגש את אלה שחזרו מן המלחמה ואמר להם את הדברים האלה, אתם יודעים מי זה היה? הוא מגלה לנו שהחכם הזה היה החכם המלומד אריסטו. הוא יצא לקראת אלכסנדר מוקדון, שחזר עטור ניצחון אחרי 3 שנות מצור. ואת הדברים האלה הוא אמר לו, שמעוטדת לו מלחמה גדולה, ונראה אם הוא יוכל לנצח אותה את יצרו וחייליו. באכן המלחמה הגדולה היא מלחמת היצר, יומיומית, רגע רגע. ונתנו אדוני אלוהיך בידיך, כי אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אך בתנאי אחד, שלא יהיה כמוץ אשר ידפנו רוח. אלא צריך כי תצא למלחמה על אויביך, זה צריך להיות מלחמה בגבורה. מלחמה בגבורה. אם תחליט שאתה רוצה להכריע את המלחמה נגד יצרך, אתה צריך החלטה אמיצה סופית. לא כל פעם מחדש אומר, כן, ניסיתי, הצלחתי כמה זמן, ושוב נפלתי, ועוד פעם קשקושים. לא יצאת למלחמה. לצאת למלחמה זה על מנת לנצח. או אתה ממית או מת. במלחמה זה או האויב נופל או אתה נופל. אז לכן כשיוצאים למלחמה זה צריך להיות על מנת לנצח.
וזה צריך להיות מלחמה גדולה ולוחם גדול. יצר הרע, רבותיי, הוא קטן מול הכוחות שהשם העניק לנו, ובפרט אם אנחנו עושים את רצון הבורא ויוצאים למלחמה ברצינות. כי הבא לטהר מסייעין אותו מן השמיים. הבא לטהר, עוד לא נטהר, הבא לטהר. אם אתה באמת בא לטהר, מסייעים אותך מן השמיים. אז אם השם עומד בצד שלך, איזה אויב יכול להכריע אותך? אף אחד. אחד מהשמות שנקרא בהם יצר הרע, זבוב. זבוב זה אויב. אויב גדול של הבן אדם. כתוב ברצות השם, דרכי איש גם אויביו ישלים איתו, אלו זבובים ויתושים. כך כתוב במדרש בתנחומה. זאת אומרת, אם אדם הוא ירא שמיים אמיתי, אמיתי, אז גם הזבובים לא יטרידו אותו וגם היתושים לא יטרידו אותו. ברצות השם דרכי איש גם אויביו, אלה היתושים והזבובים, ישלימו איתו, לא יגעו בו, לא יתקרבו אליו. אתם שומעים דבר כזה? היה אחד מהצדיקים הגדולים, הרב לופיאן, זכר צדיק וברכה, היה משגיח בכפר חסידים, וראו שהיה תקופה שהיה יתושים מלא מלא, ואף אחד לא בא והטריד אותו. ממש הסתכלו על זה וראו, כולם נגועים, כולם זה, לא מתקרבים אליו. ברצות השם דרכי איש. אז זאת אומרת, הזבוב, אתם יודעים, הוא חצוף, הוא קטן אבל חצוף. אתה מסלק אותו, הוא בא לך מהעורף. אתה נותן צ'פח על העורף, אז הוא בא לך מהפנים. אתה עושה ככה, הוא לא עוזב אותך. ככה זה הזבוב, ככה זה היצר הרע, אותו דבר בדיוק. הוא כל הזמן תוקף, מכל זווית. בכל מיני עניינים. ואתם יודעים שהזבוב הוא בדרך כלל מלוכלך, הוא יושב על מקומות מלוכלכים. ולכן איפה שהוא רואה שיש לכלוך הוא בא. אז אם הוא בא, סימן שהוא רואה שיש עליך לכלוך, הוא בא להתלבש על הלכלוך. מכל מקום, אבל אם תצא למלחמה, תח אחד כזה, אתה יכול להוריד אותו. זה לא אומר שלא יבוא עוד זבובים, כי יש לו חיילים. אבל לפחות אחד הצלחת. אם אתה רואה שיש הצלחה, אפשר להמשיך. המדרש מספר סיפור. מעשה ברבי חנינה בן דוסה, שראה את הארי, ואמר לו, אי לך מלך חלש, כלום לא השבעתיך שלא תראה בארץ ישראל? מיד ברח. רץ אחריו רבי חנינה, אמר לו, נעניתי לך, שקראתיך חלש, ומי שבראך, קראך גיבור, שנאמר במשלי, לאיש גיבור בבהמה, ולא ישוב מפני חול. עד כאן מדרש תנחומה, פרשת ויגש ג'. מה מסופר לנו פה? רבי, התחילו בצפון קוריאה. רבי חנינה בן דוסה, אתם יודעים, זה היה צדיק גדול שכל העולם חי בזכותו, ניזון בזכותו. בת קול הייתה יוצאת כל יום מחרזת, כל העולם ניזון בזכות חנינה בני. אז חנינה בן דוסה היה צדיק יסוד עולם, והוא ראה את האריה, והוא פנה אליו ואמר לו, אתה לא מתבייש? אין לך מלך חלש. כלום לא השבעתיך שלא תראה בארץ ישראל?
אני השבעתי אתכם כל העריות שלא תיכנסו לארץ ישראל. מיד ברח אריה. שמע אותו, ברח. אחר כך ממשיך המעשה, רץ אחריו רבי חנינה ואמר לו, סליחה, נעניתי לך. אני קראתיך חלש והבורא קרא לך גיבור, שנאמר לאיש, זה הארי הקטן, לאיש גיבור בבהמה ולא ישוב מפני חול. עד כאן המעשה. מה נאמר כאן? ונשאלת השאלה, מה סבר מתחילה רבי חנינה בן דוסה? למה קרא לו חלש? ולבסוף מה סבר שקרא לו גיבור? התשובה היא, רבי חנינה השביע את הארי שלא ייראה בארץ ישראל. אז אם הוא השביע אותו, אז הוא לא אמור לחזור לארץ ישראל? והנה הגיע אריה. מה קרה? רעב. משחרר לטרף. נו, אבל נשבעת? נכון. אבל הרעב דוחק. נו, אז תתגבר. הוא לא יכול. למה? כי הוא חלש. חלש, לכן הוא קרא לו חלש. אם אתה לא יכול להתגבר על התאווה שלך, שאתה רעב ורוצה לאכול, אתה נקרא חלש. לכן הוא קרא לו חלש. מי זה גיבור? הכובש את יצרו. והוא לא גיבור. לכן, בצדק הרוויח את הכינוי מלך חלש. אז גער בו רבי חנינה, ואריה קיבל את התוכחה, הסתובב ועזב. אריה, ראיתם? מקבל תוכחת, הסתובב ועזב. לא התמרמר, לא הזכיר לרבי חנינה שהקדוש ברוך הוא קרא לו גיבור, גם לא התנצל ואמר אני הייתי רעב, הסתובב וברח. אם הוא מקבל תוכחת ומשנה את הדרך, זה גיבור. רץ אחריו וביקש ממנו סליחה. עכשיו אתה גיבור, כי קיבלת תוכחת ועזבת. אז הוא רדף אחריו, אמר לו, עכשיו אתה ראוי לקרוא גיבור. מי שמסוגל להתגבר על יצרו ולקבל תוכחת, זה גיבור. כי תצא למלחמה על אויביך. תהיה גיבור. אל תחכה עד שיתקפו אותך. כי המלחמה ערוכה תמיד. אתה ישן לו, והוא ער לך. יצר הרע הוא ער, מחכה. צופה רשע לצדיק, הוא מבקש לא פחות אלא להמיתו. לא פחות. לכן אדם צריך להיות קודם. איך אמר פוטין לאובמבה? אמר לו, אני יש לי את הכללים של השכונה. בשכונה מי שתוקף ראשון יש לו סיכוי לנצח. אני לא מחכה לתת מכה שנייה. אני מעדיף לתת את המכה הראשונה. לכן הוא הזהיר את אובמבה שאם תצטרך לפרוץ מלחמה הוא יהיה הראשון. הוא לא יחכה עד שהאמריקאים יתקפו. אולי הוא קרא פרשת כי תצא למלחמה על אויביך. שיקדים, קודם כל שיקדים. בכל אופן רבותיי, עורכים לפעמים חשבון נפש. לפעמים. הלוואי שבסליחות נתבונן מה אנחנו אומרים. עורכים לפעמים חשבון נפש. והלב דווי, כשאדם עושה את חשבון הנפש שלו, כמה באמת הוא שווה בעיני הבורא, אז הלב דווי, איפה אנחנו ואיפה הדרישות שאנחנו אמורים לעשות. אז על העבירות בוא נאמר שנשוב בתשובה. בוא נאמר
אבל מה הסיבה של העבירות? מה קרה? הרי הבטחנו בראש השנה שעבר שנהיה בסדר ויותר לא נהיה מה שהיינו. מה הסיבה? קלות ראש. קלות ראש. בימים נוראים ובראש השנה יש לנו כובד ראש. אנחנו רואים את הדברים בעין יותר נכוחה. באמת מבינים שנגזר על כל בן אדם, והנה ראינו כמה נפטרו, כמה חלו, כמה בעיות, בקיצור. אז אדם צריך להבין שהסיבות שגרמו לו לכל זאת זה קלות ראש. מה הבעיה? שאנחנו קלים מסובין, כמו צנידף, כזאת חולשה. זה מה שנאמר ברשעים. מה נאמר ברשעים? כמוץ שהוא נדף ברוח. צדיקים זה כעץ שתול על פלגי מים, שורשים נטועים חזק, אי אפשר להזיז אותו. אין, צדיק נשאר צדיק, לא תזיז אותו. אתה לא יכול לפתות אותו בשטויות, באבנים, אתה לא יכול. צדיק אמיתי, אי אפשר להזיז אותו. אבל הרשעים כמוץ. מה זה מוץ? כליל. היום פה, מחר שם, עף ממקום למקום. יצר הרע בא, מעיף אותו מעניין לעניין. שום דבר של קביעות, הוא לא יכול להתקבע אפילו בדברים מסוימים. לבוא לנץ, הוא יכול. ותמיד בזמן. קשה מאוד לבן אדם, הוא ככה, מעיפים אותו בין הקרית לסמיכה. קשה לו. כמה פעמים אדם אמר שהוא יכוון לפחות בברכה ראשונה של 18? כמה פעמים הוא החזיק מעמד בזה? כמה פעמים אדם אמר, מעכשיו אני מברך ברכת המזון בתשומת לב, כי זה מצווה דאורייתא. איפה? דברים קלים, פשוטים, שלוקחים חצי דקה, דקה, לא יכולים להחזיק מעמד. כמוץ. זה נקרא רשעים. לא יכולים להחזיק מעמד. הבחינה של רשע וצדיק זה מושרש וזה עף ברוח. לא יכול, החלטה שלו אין לה קיום. החלטה שאדם לא יכול להחליט החלטה שיש לה קיום, זה מורה שהוא רשע. אין לו שום עוגן, שום השרשה. אז מה צריך להחליט? לפנות לאחור. לשנות דרך, לקבל תוכחת ולהפגין גבורה. אין מה לעשות, זה המלחמה, או אתה או הוא. או שאתה מנצח את היצר או שהוא מנצח אותך. אין פה, אין מצב ביניים, זה או אתה מנצח או אתה מנוצח. וזה כל רגע, כל רגע, מנצח או מנוצח, מנצח או מנוצח. אתם ראיתם פעם אגרוף? אם אתה מסית את המבט, לא פתאום אתה יכול לקבל אחת לפנים, שאתה תקבל נוקאוט. זה לא, זה כל הזמן אתה צריך להיות דרוך, כל הזמן, דרוך, דרוך, כל הזמן. כל הזמן דרוך. אבל יש אנשים רואים צלחת עוגות, נגמר, הוא כבר לא דרוך. למה? כי היצר נותן הצעות. ואז הוא מושך אותך לצלחת שלו, ואז אתה יכול לחטוף בחוסר דרך ארץ, אתה יכול לדחוף, אתה יכול להעליב, אתה יכול זה, הכל בשביל עוגה. יצר הרע אומר, אתה בתחום שלי, בוא אני אטפל בך, תראה איך אני אעשה. אחד לוקח צלחת, מלא עוגות, שואלים אותו, מה זה? לא, זה בשביל האישה. כמה יוכל? מה, היא בהיריון? שלושה ילדים בפנים? מה קרה? יצר הרע, אלוף העולם, אלוף העולם, אלוף. אתה בכלל לא מבין זהו, אתה בכלל לא מבין זהו, הוא צוחק עלינו. מה זה צוחק? הוא רואה אותך מצלחת הזה הולך, הוא מתעלף מצחוק. תראה כמה תאווה הבאתי לו, תראה כמה ככה, הוא לא יאכל את הכל, הוא לא יאכל את הכל. תסתכלו בשולחן כמה נשאר אחרי שהביאו מהמזנון, תראו כמה נשאר בצלחות. כי העין של הבן אדם לא שבעה, לא שבעה, לא שבעה, לא שבעה. מי גורם לו את זה? יצר הרע. טוב, עכשיו זה הייתה בחינה אחת.
מי רשע, מי צדיק ולמה, ומה ניתן לעשות. עכשיו נראה, כשבן אדם נמצא בחברה, בפרט בחברה טובה כמו שאנחנו מצווים, להיות עם הטובים, הולכת חכמים יחכם, ורועי כסילים ירוע. והרמב״ם פוסק להלכה שאדם צריך לדור בעיר שיש בה יראת שמיים, ואם אין בה יראת שמיים יעבור לעיר שיש בה יראת שמיים, ואם לא ימצא עיר שיש בה יראת שמיים ילך לישון במדבר. מי יתנני מלון אורחים במדבר. שאלו את החזון איש, מה עושים היום? הולכים למדבר? קשה למצוא ערים של יראת שמיים. אז הוא אמר, הישיבה זה המדבר. זאת אומרת, כשאדם נמצא בישיבה ועוסק בתורה, הוא כמו במדבר. אין לו את העיר ואין לו את הבלגן ואין לו את ההשפעה החיצונית וכו' וכו'. כי ברגע שאדם יוצא לרחוב, לשוק מה שנקרא, זה כאילו כבר נמסר לסרדיות, אומרת הגמרא בשבת. זאת אומרת, כאילו נמסר כבר שיבוא אחד מהפקידים של המלך לקחת אותו למאסר. זה כאילו אתה כבר נמסר ביד הסרדיות. זה לא פשוט לצאת לרחוב היום, בכלל לא פשוט. אבל זה לא נאמר על היום, זה נאמר על הימים של פעם שלא היה אף אחד כמעט בחוץ, ואם היה כולם צנועים ולא היה את כל הקדמה מה שאנחנו קוראים היום. אז היום בכלל, בכלל זה סכנה, כאילו נמסר כבר לגרדום. מכל מקום, לא לשים רגל ככה זה יהורה. אם כן, ידוע שהאיחוד בעם ישראל פעולתו גבוהה בגובהי מרומים. אבל אנחנו, אין לנו עסק בנסתרות. מה פעולת האיחוד גורמת? אנחנו רואים שאדם מצווה להתפלל. אבל התפילה היא דווקא בעדה, במניין. בלי מניין זה תפילה ביחיד. זה כמו תפילת הערער. זה כמו צמח שגודל במדבר לבד. אבל החיבור של מניין, הכוח של מניין, של עדה, הוא עצום בשמיים, עצום. אנחנו לא יודעים את הפעולות שפועלת פעולת האיחוד. אין לנו עסק בנסתרות, אומר הרב גלינסקי, זכרונו לחיי העולם הבא. אבל נעיר הערה אחת. בפרשה כתוב כי תצא בלשון יחיד. ואחר כך כתוב על אויביך לשון רבים. בעלו דבר הוא. בפסוקים למעלה כתוב וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם. אז שמה כתוב בלשון רבים כי תבואו מלחמה ועל הצר הצורר אתכם. ופה כתוב בלשון יחיד בהתחלה תצא ואחר כך לשון רבים אויביך. אז זאת אומרת אין מעצור לשם להושיע ברב או במעט. היוצאים למלחמה אכן מעטים היו, כי תצא לשון יחיד זאת אומרת מעטים. גם אם אתם מעטים אין מעצור לשם להושיע אתכם, בין אם אתם רבים או מעטים. ובמלחמת הרשות הכתוב מדבר. זאת אומרת, זה לא מלחמת מצווה שכולם צריכים לצאת, אלא מלחמת הרשות, דיינו הולכים לכבוש מדינה סמוכה או אחרת וכו', לא מצד מצווה שבא עלינו הצורר וכו'. אז השוטרים אומרים לעם, מי שבנה בית ולא חנכו, כרם ולא חיללו, הרס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו. לכל מי שירא מעבירות שבידו, אפילו שהוא סח בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אסור לדבר ביניהם, והוא סח. זה איסור מדרבנן. גם אחד כזה ילך וישוב לביתו.
יש לזה הסבר גדול וארוך, נתנו בזה דרשות, זה לא הנושא כרגע. אבל אומר הרב יעקב גלינסקי, ידוע הסיפור, בשעתו החלה ההתיישבות היהודית בארץ ישראל, והיראים שהיו פה ביקשו לבסס אותה, את ההתיישבות היהודית, על אדני התורה. ואתם יודעים, הציונים המשכילים יזמו בבריסק בחוץ לארץ הצגה, הם למדו את זה מאומות העולם, והם עשו הצגה רוויית לעג נגד הנאמנים לדבר השם, כמו שיש היום בטלוויזיה כל מיני תוכניות שרק מלעיגות על הדת מאז קום המדינה. ככה הם עשו הצגה, בהצגה לועגת לכל אלה שנאמנים לתורה. מה היה הנושא של ההצגה? איך תראה ארץ ישראל אם היא תיבנה על פי ההלכה? בטח אתם עוד זוכרים את ההפגנות שהיו עושים נגדי בהתחלה כשהגעתי לאחל התרבות, מדינת הלכה, מדינת הלכה. פחדו פחד מוות שלא יהיה פה מדינת הלכה, חוזרים בתשובה מאות אלפים. מה זה? הולכת להם המדינה, הלכה מדינה, הלכה. אז הם פחדו, איך תראה ארץ ישראל? עשו הצגה. והמסך עלה, הבמה הייתה מלאה אנשי צבא דתיים, עטורי תליתות, נושאי רובים. והכרוז עלה על דרגש וקרא, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחנכנו. ורואים תזוזה בהמון, ומתוך החיילים כמה פונים ויוצאים. מכריזו, ומי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחללנו. ועוד כמה יצאו. זה הצגה, כן? עוד הוא מכריז, ומי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יכהנה. עוד שורות ידלדלו. עוד הוא מכריז, מי האיש הירא ורך הלבב מהעבירות שבידו, ילך וישוב לביתו. ואז קמה בעלה וכולם נחפזו לצאת בכנופיה. מי נשאר על הבמה בהצגה? הגאון מווילנה בשאגת אריה עם זקן לבן, וכל אחד מכבד את רעהו, ילך מר ראשון, כבוד התוירה, כל אחד מכבד את השני. ואז המסך ירד, בעת קהל התעלף מצחוק, ככה רוצים לבנות את ארץ ישראל עם צבא של דתיים? הרי מה יקרה? יעמוד שם מישהו ויצעק את כל הפסוקים האלה, כולם ילכו הביתה, מי זה? אין לו עבירות בידו. רק אחד שהוא כמו הגאון מווילנה, ואחד כמו שאגת אריה, כולם ילכו הביתה, איך אפשר לנהל מלחמה? הם שני זקנים, זה מה שישאר. ככה רוצים לבנות את ארץ ישראל? זה צהל, צבא הגנה לישראל. ככה הסתלבטו המשכילים. איזה צחוק. שווה לשלם כרטיס על הצגה כזאת, נכון? הדברים הגיעו לאוזניו של רבי חיים מבריסק, זכר צדיק וברכה. והוא דווקא נהנה מאוד מההצגה. הוא לא ראה בזה שום פסול ושום גנאי. והוא אמר ככה, ביידיש הוא אמר, אות אזוי איזדוס גיוון, זה בדיוק ככה יהיה. הוא אומר, אבל רק יש בעיה אחת בהצגה, שהמסך ירד לפני הזמן.
כי שכחו לציין ששני אלה ניצחו את המלחמה. זה לא בסדר בהצגה. צריך להחזיר את הכרטיסים. זאת אומרת, באמת, ככה צריכה להנהל מלחמה. מי ניהל את המלחמות? יהושע בן נון, הוא היה צדיק גמור, נכון? רק עשו פעולות על פי טבע, רק פעולות על פי, כי על פי טבע צריך לעשות פעולות, זה הכל. אבל במלחמות לא מת אחד. פעם אחת קרה שעכן מעל בחרם, אז אחד מת. אחד היה צריך למות, מעל בחרם. בגללו מת יהודי אחד ששקול כנגד חצי סנדרין. נו, אז מה? מי מנהל את המלחמות? מלחמות אני עשיתי, אומר השם. השם ילחם לכם ואתם תחרישו. אבל אם תהיו זכאים, אם תהיו זכאים, אין לי בעיה. מי יעשה את מלחמת גוג ומגוג? הקדוש ברוך הוא. ושני שליש מהעולם יתעדו. אתם זוכרים שאמרתי לכם שאמריקה בלה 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 תשקע? בינתיים הוא התחיל עם יוסטון. בלה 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 בלה. לשם שולחים את כל החלליות. הוא אוהב את זה. לב ביין אומר שתמיד מודיעים שהחלליות שם, מה אומרים להם? באנגלית. יוסטון, no problem. איך? לא שומע? עכשיו זה. We have a problem. אבל תמיד הם אומרים no problem. כשהחלליות שואלים משהו, זה הם אומרים שאין בעיה. מיוסטון אומרים שאין בעיה. עכשיו לכל יוסטון יש בעיה. למה? כולם שקעו שם. סוחים. כולם סוחים. כמה ימים רק גשם, זה הכל. סופה אחת. סופה אחת. אם טראמפ היה יכול להוריד גשמים בצפון קוריאה, היה ממלא להם את כל המקומות שהם יצרים את הזה, וזהו, היו שוקעים בפנים. אבל הוא לא יודע להוריד גשמים. פצצות בקושי. הוא אומר, זה כבר לא דיבורים, צריך לעבור למעשים, אבל בינתיים רק דיבורים. מכל מקום רואים מפה שבפסוק כתוב כי תצא למלחמה. מה זה אומר? לשון יחיד. יכול להיות שעם ישראל יצא למלחמה עם אחד. אתם מאמינים שאחד יכול לנצח? הנה כתוב. מי יצא לבד? מי יצא לבד? אברהם אבינו. אברהם עם אליעזר, שניים. נלחמו נגד ארבעה מלאכים, מיליונים, וניצחו אותם. ומה היה הנשק? חול. הרימו חול וזרקו, וזה הפך להיות חיצים ובליסטראות. איך זה יכול להיות שחול הופך להיות? יש בעיה לקדוש ברוך הוא? הנה, תראו בבוסטון. מה קרה? הקדוש ברוך הוא הפעיל את הוונטילטור שלו. והוונטילטור הרים חול ונהיה סופה שקוראים לה הוריקן, והוונטילטור הזה על כמה מאות קילומטר מהירות מפרק ערים ככה, דרר, מגלח להם את הכל. מה צריך? רק לזרוק, להתחיל, והקדוש ברוך הוא ממשיך. אז כי תצא למלחמה, אפשר באמת שיצא רק אחד על אויביך, שיהיו כמה שיהיו, כי אין מעצור לשם להושיע אתכם, בין ברב, בין במעט. אין מעצור לקדוש ברוך הוא. שמשון היה גיבור ברוח הקודש, והיה יכול לחסל את הפלישתים עם לחי של חמור. זה נשק מאוד מתקדם. זה RPG של היום. אז זאת אומרת, אין מעצור לקדוש ברוך הוא. אם אתה צדיק, הוא היה שופט ישראל. אם אתה צדיק, אין בעיה. מלך המשיח בכלל לא יצטרך.
לא חול ולא לחי של חמור, בהבל פיו ימית רשע. בהבל פיו. הוא יגיד קינג קונג קונג, טרינג, נעלם. פלוני, טרינג, נעלם. לא צריך אפילו לטפל באומה. טפל בראשים וזהו. קצר וקולע. אז את אומרת, כי תצא למלחמה אפילו יחיד, כנגד אויביך, ונתנו השם בידיך, ושבית השוויון. עד כאן זה ברור. אבל מה התחלנו, אתם זוכרים? זה היה בהתחלה, בהתחלה. עכשיו התחלנו נושא שני. מה היה התחלה? שמה? מה זה רבים ביחיד? לפני זה אמרתי עוד משהו. מה? לא. אם היה לכם מבחן הייתם נכשלים. לא. אמרנו שאנחנו לא יודעים מה מעלת האיחוד. ודיברתי על המניין. ודיברתי על האיחוד שזה נסתרות השם, אנחנו לא יודעים בנסתרות מה כוחו של איחוד של יהודים, ואמרתי לכם שצריך להיות בעיר של טובים, להתחבר לטובים, יראת שמיים, ואם לא, ללכת למדבר. דיברתי הרבה, שכחתם? טוב. עכשיו, אחרי שכתוב כי תצא למלחמה על אויביך, מה מתברר לנו? שמי יוצאים למלחמה? רק הצדיקים הגמורים, נכון? איך זה כתוב מיד אחרי זה? וראית בשביה אשת יפת תואר, בחשקת בה ולקחת לך לאישה. מדובר בצדיק גמור שהשכינה עוזרת לו ונותנת לו לנצח את האויבים. ונתנו אדוני אלוהיך בידיך. זאת אומרת, קיבלת סיוע מהשם יתברך שהוא נותן לך לנצח אויבים רבים, אפילו אם אתה יחיד. אז איך זה פתאום בחשקת? אשת יפת תואר, שיקצה, גויה, איך זה? אתם יכולים לקשור את זה למה שאמרנו בהתחלה? נראה אם תהיו חכמים. צדיק גמור מדובר, שאין לו שום עבירה, אפילו לא דרבנן, והשם סייע לו והוא ניצח את האויבים. ועכשיו הוא רואה גויה, שבויה, וחושק בה. מה אתה אומר? שברגע שאדם יוצא לשוק, כאילו נמסה לסרדיות. אבל זה לא רק זה, אלא כיוון שהוא יצא לבד ופרש כבר מהחברה, אפילו אדם מושלם שהוא פורש מהחברה שאינה מושלמת, הכל עלול לקרות. החברה שומרת עלינו גם. כשאתה נמצא בחברה טובה, יש לך שמירה גם מיצר הרע, בגלל שהרבה עיניים עליך. גם יצר הרע לא עוזב את הצדיק, הפוך, הוא הכתובת הכי הכי, הכי הכי שהוא רוצה להפיל. כי אם הוא מצליח להפיל צדיק, אז הרבה יפלו אחריו, וגידו, מה, אם הצדיק הוא כזה, אז מה אתה רוצה ממני? אני, מי אני בכלל? אז אם הוא נכשל בזה, מה אני? אז היצר הרע מחפש את הצדיקים יותר ממה שהוא מחפש את הפשוטים. למה? מה זה חייל בשחמט? חייל, עוד חייל, יש הרבה חיילים שם. אבל אם הוא מפיל את המלך, שחמט, גמרנו, נגמר המשחק. אז את אומרת לא לפרוש מהחברה. האיחוד הוא גדול מאוד והוא שומר לאין ערוך. ורואים פה בפרשה שאפילו אם יהיה צדיק גדול כזה שאין בו שום עבירה ממש, שום, אפילו לא דרבנן אחד, אחד לא,
וגם ניצח במלחמה בזכות שהשם נלווה אליו וניצח בעבורו, אבל עדיין הוא מסוכן, כי הזבוב הזה לא עוזב אף אחד. הזבוב הזה לא עוזב אף אחד. לכן צריך לדעת שאתה צריך לצאת כנגדו. לנצח במלחמות זה לא בעיה כל כך. הנה, אתה רואה, אפשר לנצח. אבל לנצח אותו, את היצר הרע, זה מלחמה שעד היום האחרון של חייך היא מתחדשת. הירושלמי מספר על צדיק גדול, חסיד גדול, שהיה כבר זקן גדול. והוא שינה קצת מהלשון של חכמים. אל תאמין בעצמך עד זקנותך. ככה הוא אמר. לא עד יום מותך, כמו שאמרו חכמים. הוא אמר עד זקנותך. למה? אמר, איך אני אגיד שקר? אני כבר זקן ואין לי יצר רע בכלל. למה שאני אגיד עד יום מותך? כבר אין לי. אז הוא דייק להגיד, אל תאמין בעצמך עד זקנותך. בשמיים כעסו עליו מאוד. כל המשנה ממטבע שטבעו חכמים ידו על התחתונה. שלחו לו מלאך בדמות אישה יפה יפה מימות בראשית. ונזדמנה לפניו, והנה מצא את עצמו אומר מילים שלא כראוי. ותפס את עצמו על מה שהוציא מפיו, והתחיל לבכות. ואז המלאך התגלה אליו ואמר לו, אני מלאך נשלחתי מן השמיים לומר לך, אל תאמר עד זקנותך אלא עד יום מותך. יצר הרע לא עוזב את הבן אדם עד הרגע האחרון, ועוד ברגע האחרון יכול להוציא מפיו דברי כפירה, אפילו את הצדיק גדול. לכן כתבו בספרים הקדושים שאדם בחייו עכשיו יכתוב מודעה שבה יכתוב, הריני פלוני בן אלמוני מצהיר ומודיע בזאת שאם חלילה יבוא אליי מלאך המוות ואני אהיה קרוב למיטה, גם אם אני אוציא מילים שלא כרצוני ואומר דברי כפירה כנגד השם, כנגד התורה, כנגד המצוות, אין כוונתי בזה חלילה, אלא זה מתוקף יצרי הרע שרוצה להחתיאני טרם מותי, משהו נוסח כזה, שאנחנו מגלים דעת מראש שאנחנו לא מתכוונים להגיד שום דבר נגד השם, ואם יצא זה באונס גמור על ידי היצר. והיו מעשים כאלה בפועל ששמעו בן אדם גדול וצדיק בזמן הארי הקדוש שאמר דברי כפירה, אז אמרו לו, איך אתה אומר? במקום להגיד שמע ישראל אתה אומר? אז הוא אמר, הוא מאיים עליי עם החרב. ידוע שמלאך המוות בא עם החרב שלו בשביל להוציא את הנשמה של הבן אדם. אז הוא אמר, הוא מאיים עליי עם החרב. פחד מוות. אז לכן תקנו מאז לעשות את המודעה הזאת. זאת אומרת, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. ומה לנו יותר מזה שהקדוש ברוך הוא בעצמו אומר, הן בקדושיו לא יאמין. מי זה קדושיו? אברהם, יצחק ויעקב. כל זמן שהאדם חי, הוא יכול לחטוא. ויעקב אבינו פחד, שמה? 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 שמה יגרום החטא. מה יגרום? שכל ההבטחה שהבטיח לו הקדוש ברוך הוא, ושמרתיך בכל אשר תלך. הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, אני ירד איתך למצרים, אני אעלך גם עלו. אבל הוא לא סמך על ההבטחה של הקדוש ברוך הוא. מה ההבטחה? הקדוש ברוך הוא מפר? חס ושלום. אני השם לא שניתי. כן, אבל הוא אומר, שמה יגרום החטא. אולי חלילה אני אעשה חטא. אז כל ההבטחות של השם שהוא נותן, זה על תנאי שתלו חוטא, אבל אם אתה חוטא, אין הבטחה. אז אפילו יעקב אבינו פחד מחטא, מחטא. חטא זה בשגגה. חטא זה בשגגה.
אז זאת אומרת, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. אז הנה אנחנו למדנו את הנושא הזה מפה, שבן אדם יכול להיות צדיק גמור, ואפילו האחר הוא יכול אחר כך לחשוק במה שלא יעלה על דעתו לעולם, לא יעלה על דעתו לעולם. אנחנו נראה בזה עוד צדדים תכף. נקודה שלישית, הערה נוספת. תשימו לב אבל מההתחלה מה אני אומר, שאם אני שואל לך כמה אמרתי, תדעו. הרב אברמסקי, זכר צדיק לברכה, סיפר לי, אומר הרב יעקב גלינסקי, זכרונו לברכה, כאשר התמנה לאב בית דין בלונדון, פעל לקירוב צעירים לחיי התורה, ומסר שיעור בגמרא לסטודנטים יהודים. הוא היה בעל הסברה בהירה, הבחנות מדויקות, ידע להגדיר, לחלק, להאיר דברים באור יקרות, והוא שבה את לב השומעים וקרב אותם בנועם לתורה ולמצוות. והנה הגיעו לסוגיה של אשת יפת תואר במסכת קידושין, עד שהגיעו לדברי הגמרא שאמרה, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. זאת אומרת, התורה כשאמרה בלקחת אשת יפת תואר, מתירה התורה לקחת אשת יפת תואר, אומרת הגמרא שלא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. יש לזה כמה פירושים, אבל נלך עכשיו עם מה שהוא אומר. כשם שמוטב לשחוט בהמה גוססת מאשר לאכול מבשרה כשתמות בלי שחיטה, כך אמרה התורה שבהתלהטות הקרבות, מלחמה, לא יוכלו לבלום את ההתגרות של יצר הרע. אדם לא יודע אם הוא יחיה, כבר לא יחיה, מה מו, מה קורה, ולפניו יש ככה, והוא מנותק מהבית, ואני לא יודע מה, ויצר הרע אומר, היא שבויה שלך, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, וכו' וכו' וכו'. אומרת התורה, בהתלהטות הקרבות, לא יוכלו לבלום התגרות היצרים, והתירה בדוחק ובקושי, דבר שראוי היה לבנע ממנו, אבל התירה. אמנם עם תנאים, והבאתה לתוך ביתך, וגילחה את ראשה, ועשתה את ציפורניה, ותשב בביתך ירח ימים, ובכתה את אביה ואת אמה, כל זה בשביל להגעיל אותה עליו, שהיא תהיה מכוערת, וזה וזה ופה ושם, ובוכה ובכיינית, שלא יהיה לו חלק להסתכל עליה, ואז כבר יירגע יצרו, ואז ישלח אותה הביתה. גם זה עם תהליך ארוך, אבל כתוב שהיא תירה. וברגע שהוא אמר את זה הרב אברמסקי, הסטודנטים, איי איי איי, קפצו, איזה סערה וריגוש עוררו הדברים. אם התורה מתירה איסורים מפני התגעשות של היצרים, זוטרה רצועה. אצל אחד זה מאכלות אסורות, בשר ועופות, רחמנא ליצלן, ואצל האחר זה איסורי שבת, יש לו כל מיני לחצים מהיצר הרע שלו. אז אם ככה, אותרה רצועה, רצו ללמוד מזה, שהנה אותרה רצועה, אז כל אחד יגיד, היצר שלי חזק מאוד, היצר שלי מתגעש, אני לא יכול לשלוט עליו, ואז יתיר לעצמו. ענה להם הרב אברמסקי בפיקחות, אמר, תשמעו, שאלה כזאת, אני הייתי מוכן לשמוע מפי פשוטי עם, לא מפיכם. אתם הרי אקדמאים, אינטלקטואלים, אנשים הוגים, חושבים. הלא תבינו, אם השם נתן לנו תרי"ג מצוות, ובאחת, רק באחת, קבע שבסיטואציה מסוימת, כמי שיצר את האדם ומכיר את טבעיו
ידע הבורא שיהיה לו קשה לעמוד נגד יצרו הרע, לכן מראש הוא מתיר אותו דבר באותו הקשר. אז מכאן מוכח שבכל שאר הציוויים והאיסורים ידע יוצר האדם בכוחותיו ונותן התורה שהוא קורא הדורות מראש, שביד האדם לעמוד מול יצרו ולהתמודד עם הקשיים ולנצח. אדרבה, זה בא ללמד שרק בזאת הקדוש ברוך הוא אמר שיהיה קשה לאדם נגד יצרו, אבל בשאר הדברים התורה לא התירה במפורש לו. זאת אומרת, יש כוח ביד האדם להתגבר על כל האיסורים בתורה. ועל זה מספר עכשיו הרב גלינסקי מניסיון שלו. אני אספר לכם, פעם שאל אותי אדם, מדוע אתם לא מתאימים את התורה לזמן? זו הטענה של הרפורמים. התורה היא גמישה, היא צריכה להתגמש עם האנשים. הרי מה המטרה של התורה לפי הרפורמים? שהתורה רוצה שיקיימו אותה, אבל הדורות משתנים וצריך להתאים אותה לדורות, לפי הדורות, כך אומרים הרפורמים הטיפשים וכל האוחזים מדרכיהם. וככה גם אותו איש ששאל את הרב גלינסקי, למה אתם לא מתאימים את התורה לזמן? אז הוא אומר ככה, עניתי לו, בוא נסכים על דבר אחד, הילד שלך גודל, מתפתח, והנעל שקנית לו כבר לוחצת, אז יש שתי ברירות, או להרחיב את הנעל. פעם אתם יודעים היו לוקחים את הנעליים לאימום אצל הסנדלר, הוא היה מכניס את זה לאימום ומותח את הנעל, העור מתמתח, לא היה כמו היום מחליפים אינסטנט, כל שבועיים שלוש מחליפים. פעם היו הולכים לתקן נעליים, אם אתם לא יודעים, אז היו שולחים אותם להרחבה. הוא אומר, אצלו הרב גלינסקי בזמני לא היו מרחיבים, היו עושים פתח מקדימה והיו מוציאים את הבוין. אז יש אפשרות או להרחיב או לקנות נעליים חדשות. אם הנעל לוחצת, אין ברירה, ילד לא יכול ללכת, האצבע שלו בפנים ככה כבר מכופפת, אז או מרחיבים או קונים. אבל אומר לו הרב גלינסקי, יש עוד שתי אפשרויות. איזה אפשרויות יש עוד? מה? יש עוד שתי אפשרויות, ללכת יחפים או שלהמשיך ככה וזה לוחץ וכואב. זה אפשרויות פחות סבירות, פחות סבירות. אבל הוא אומר, תגיד לי, למה לא חושבים בכלל שיטה פשוטה ביותר? יש אפשרות חמישית, להוריד את האצבע על הילד ואז לא יהיה לו לחץ בכלל מהנעל. אז התשובה היא פשוטה, למה לא מורידים את האצבע? למה? למה לא מורידים את האצבע? או יפה מאוד, הנעל היא לצורך האצבעות ולא האצבעות לצורך הנעל. השאלה מה העיקר? אם הרגל היא העיקר, צריך להשאיר אותה שלמה, צריך לטפל בנעל, היא הבעיה. אז הוא שאל אותו, מוסכם עליך או לא מוסכם? אז הוא אמר, מוסכם עליי ועליך. אמר לו, עכשיו תבין שבינינו יש מחלוקת מה הנעל ומה הרגל. אנחנו יודעים שהתורה קדמה לעולם, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה בברת העולם באותי ואותך. באחד היסודות ביהדות זה שהתורה הזו לא תהיה מוחלפת. זה אחד מה-13 עיקרים שאדם חייב להאמין בהם. אם הוא לא מאמין בהם, הוא כופר בכל התורה. חבל להמשיך. כופר. התורה לא תהיה מוחלפת. אין רפורמות בתורה. לכן, אין מחשבה לפגוע חלילה בתורה, אלא יש תמיד להתאים את עצמנו אליה.
ואנחנו באמת מותאמים לתורה, כי התורה ניתנה עד סוף הדורות. כמה דורות עברו? מלא, נכון? ובני אדם לא השתנו, זה אותם בני אדם. והתורה לא תהיה מוחלפת, כי נברנו על פי התורה, לכן נברנו ברמה חברים ששגידים, בדיוק כמו סך מצוותיה. אבל אצלך הבעיה שהאדם זה העיקר, והתורה חוץ מכבודכם היא כמו נעל, ואם היא לוחצת אז מחליפים אותה. לא ולא, לא ולא מחייש. אבל להקל פה ושם, אני אומר, רק לא התכוונתי להחליף את התורה חס ושלום, רק להקל פה ושם. אז אומר לו הרב גלינסקי, תשמע, יכול להיות, ייתכן באפשר, אבל אני לא נותן התורה, גם לא אתה, אבל אם תמסור לי את השם שלך ושם של אמא שלך, אני אעשה לך משברך, ואני אבקש מהקדוש ברוך הוא שאתה רוצה לעלות למעלה להציע לו הצעה. ואם הוא יסכים, אז הוא יקל, אם הוא לא יסכים, אז הוא לא יקל. אמר לו, לא, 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 בלי משברך, תודה, שישאר המצב בעינו, אני מבטר. אז זאת אומרת, רואים כשהתורה אומרת משהו, היא יודעת מה היא מדברת, היא מתחשבת איתנו, היא יודעת בדיוק מה הבעיות שלנו. אנחנו אומרים היום בסליחות כל פעם, נכון? ולפני שאומרים 13 מידות, זכור כי עפר אנחנו. מה זה זכור? לא זכור. זכור, זה זכור לפניך תמיד שאנחנו עפר. אנחנו יודעים שאתה מתחשב בזה שאנחנו עפר. אבל כל זה מדובר שכל תרי"ג מצוות אנחנו יכולים לקיים בחייבים, ורק בדין אשת יפת תואר דיברה התורה נגד יצר הרע, שאם יקרה מקרה כזה ואדם יחשוק באשת יפת תואר במלחמה, אז יצרו יתקוף אותו באופן שהוא לא יוכל עליו, והתורה התירה בתנאים מסוימים בלית ברירה. למה? כדי שלא יחטא חס ושלום יחשב לו עוון. אז השם עמד, עמד עד כמה אדם יכול, ופה הקדוש ברוך הוא גילה ואמר לנו, פה יכול להיות שיהיה מישהו שיכול לקחת אשת יפת תואר. אבל התורה אומרת גם התוצאות יהיו אחר כך בהתאם. הפרשה אחרי זה זה פרשת בן סורר ומורה. מי היה איתו ככה? דוד המלך הצדיק החסיד, רגל במרכבה, ומה יצא לו? בן סורר ומורה. לא בן אחד רק, לצערנו. מכל מקום רואים שהתורה מבינה אותנו, יודעת, יודעת מה כוחנו, מה אופיינו, זכור כי עפר אנחנו, הכל ידוע. התורה לא תהיה מוחלפת, אתה צריך להתאים את עצמך לתורה, לא היא אליך. לכן תדע שיש בכוחותיך וביכולתך לעמוד בכל ולהילחם גם ביצר ולנצח. הנה הפרשה, אותה פרשה אומרת לך, אם אתה תקדים ותצא למלחמה נגד יצרך הרע, השם יעזור לך לתת אותו בידך, כי הבא להיטהר מסייעין אותו מן השמיים, הוא יעזור לך, כמו שאומר רבנו יונה בשערי תשובה בהתחלה, שבעלי תשובה הקדוש ברוך הוא מסייע אותם, מה שאין יד טבעם משגת. גם מה שעל פי טבע אתה לא יכול להשיג, השם ייתן בידך ובכוחך להשיג נגד הטבע בדרך נס. אין לו בעיה לעשות בשביל בעל תשובה ניסים. אבל תבוא להיטהר. אם אתה בא באמת להיטהר, הקדוש ברוך הוא יעזור לך. זה המטרה, זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. שובו בנים שובבים, ארפה משובותיכם. אז למדנו עוד נקודה אחת שמבהירה לנו את הדברים. עוד נקודה להעיר. רש"י כתב שאם נשא אשת יפת תואר, סופו לשונאה ולהוליד ממנה בן סורר ומורה.
אז התורה גם מגלה מה יהיה ההמשך. אתה בסוף תיקח את האישה הזאת ואתה תשנא אותה, וגם יצא לך ממנה בן סורר ומורה. למה זה? למה זה? התשובה עכשיו תבואר. מצינו במדרש ויקרא רבה בית זן. יחזקאל בן בוזי קרוי כך. איזה שם זה בן בוזי? בוזי. מלשון ביזיון, בן בוזי. למה זה? משום שביזה עצמו על דברי תורה. אבל בוזי זה השם של אבא שלו, יחזקאל בן של בוזי. והלא בוזי הוא אביו. ומה לי אם אביו ביזה את עצמו על דברי תורה? אלא שאם גדל יחזקאל בחזה בית, ודאי הוא הושפע לטובה, והיה לי יחזקאל הנביא. אבא שלו היה מוכן לבזות את עצמו על דברי תורה. כדי לקיים את התורה, כל ביזיון היה מוכן לקבל. יש אנשים כשאם הדברים מגיעים בתורה לדבר ביזיון, הם לא מוכנים. זאת אומרת, אומרים לו תלך לחתונה, ובחתונה יש נבלות וטריפות ויש מוזיקה פסולה ואסורה ויש עריות ויש חוסר צניעות ויש כל מיני דברים רעים. הוא אומר אבל לא נעים, לא נעים, מה אני אגיד להם? לא נעים. מה זה לא נעים? הוא לא מוכן להתבזות בשביל התורה שיגידו לו חרדי, קיצוני וזה, ומה פתאום? הוא רוצה להתמזג עם הרשעים לצורך. שלום משפחה, שלום ג'דתי, כל מיני פטנטים כאלה. אבל אבא של יחזקאל הנביא היה מוכן לבזות את עצמו בשביל דברי תורה, והוא גדל בבית כזה שראה מה ערך התורה, ויצא לו בן נביא. יצא לו בן נביא. שנינו בבבא מציעא למד ג', אם היו לפניו אבדת אביו ואבדת ריבו של ריבו קודמת. למה מקדים אבדת ריבו שאביו הביאו לעולם הזה וריבו שלימדו תורה מביאו לחיי העולם הבא? מה יותר חשוב, העולם הזה או העולם הבא? כל התכלית של ביאתנו לעולם הזה זה העולם הבא. אז האבא עשה חלק מהעבודה, אבל לא החלק העיקרי. החלק העיקרי עשה הרב, שהוא מביא אותו לעולם הבא. אם האבא הביא אותו לפה והשאיר אותו פה ולא דאג לו שהוא יהיה בן תורה ויזכה לחיי העולם הבא, חבל שהביא אותו. היה יותר טוב שהייתה נהפכת שלייתו על פניו ולא יצא לאוויר העולם. מקשה מהר"ל מפראג זכר צדיק ברכה, מה לי עם אביו חכם אם לא לימדו תורה? סוף כל סוף הביאו לחיי העולם הזה בלבד, וריבו מביאו לעולם הבא. ראוי היה לומר שאם היה אביו ריבו, אביו קודם, ותרץ שאם האב חכם, בן שיגדל בחזה בית יבוא לחיי העולם הבא. לכן כתוב אם אביו חכם, לא כתוב בשביל לימדו תורה. ברב כתוב לימדו תורה, אבל באבא כתוב אם אביו חכם שהאבדה של אביו קודמת. למה אמר רק אביו חכם? צריך להיות חכם ולימדו תורה. אז הוא אומר לא, מי שגודל בבית של חכם זה ודאי ישפיע עליו להיות חכם כמו האבא שלו. אז לכן התירוץ הוא שאם אב חכם, בן שיגדל בכזה בית יבוא לחיי העולם הבא, כי הבן מושפע מאווירת הבית ומדמותו של האב. ועל אחת כמה וכמה שהאב גם מלמד אותו. אבל יש גם את הדין לצד השני. אלישע בן אבויה, הרב של רבי מאיר, התדרדר וכפר ונקרא אלישע אחר.
והוא תלה את ההידרדרות שלו בכך שאבא שלו הקדיש אותו לתורה לשם כבוד. כשהיה ברית הוא הזמין את גדולי ישראל, ושני תלמידי החכמים, רבי אלעזר ורבי יהושע, ישבו בצד. הם אמרו, התעסקו בשלהם, אנחנו נתעסק בשלנו. ישבו ולמדו תורה, והייתה כנתינתה מהר סיני, וירדה אש מן השמיים, וניחה סביבם, ועבר ליד החדר שלהם, פתאום ראה אש, והם באמצע האש יושבים ולומדים. הוא התפעל כל כך מהמראה, אמר, אם ככה כבוד התורה, אני מקדיש את הילד הזה לתורה. אז זו הייתה התפעלות חיצונית, לא הכרה פנימית. זה לא היה לשם שמיים. אז אלישע אמר, אתם יודעים למה אני התדרדרתי? בגלל אבא שלי, בגלל שהוא הקדיש אותי לתורה לשם כבוד, כי הוא ראה את הכבוד של התורה, אבל לא לשם שמיים. ועוד דבר הוא אמר, שאמא שלו, זה בתוספות בחגיגת תתבע וגם בירושלמי, אמא שלו נתקפה בולמוס בהריונה כשהוא היה בפנים הבטן, והאכילו אותה מאכל אסור. זה מה שאני טוען כל הזמן ואנשים לא מקשיבים כל כך. ופעפע בה כערס נחש, אמא שאוכלת נבלות וטרפות ויש לה עובר בבטן, ואפילו התירו לה לאכול איסור, התירו לה לאכול איסור, אפילו ביום הכיפורים התירו לה משום סכנה לאכול איסור, זה פוגם בילד. אתם שומעים? כל שכן אם היא אוכלת בלי שום איסור, דהיינו אף אחד לא אמר לה שמותר, זה פוגם בילד. אסור להאכיל תינוק מאכל אסור, זה מטמטם אותו והוא יצא ילד מושחת בסופו, כמו שאומר החפץ חיים. כל שכן להאכיל את הילדים, יש כאלה, הוא החליט, הוא לא אוכל, אבל הוא מאכיל את הילדים שלו, לא נעים, הילדים רזים כמו עופות, צריך לתת להם עופות, שיהיו חזוגי. ואתה מאכיל אותם נבלות וטרפות איסורים, ואפילו אם זה היה ספק, ספק דאורייתא לחומרה, אתה מחטיא רבים כמו ירבעם בן נבט. אין פה חמלה ואין פה חנינה על הילדים, אתה רשע מרושע. ואתה מטריף את כל הבית בסירים, וכולם אוכלים טרף. אין יותר. אומר פה במפורש, אמא שלי גרמה שאני אהיה אלישע אחר, מאלישע בן אבויה. הרב של רבי מאיר בעל הנס נהפך לכופר. בגלל מה הוא אומר? אמא שלי אכלה אסור. מתי? בגלל שהיה לה בולמוס בהיריון, ואתם יודעים, זה סכנה. אם אישה לא נותנים לה את האוכל בזמן ההיריון כמו שהיא רוצה, יכול לפגום בילד באופן כזה שיכול לצאת או לא לצאת. אז לכן, פעפע בה כערס, אז זאת אומרת, היא אכלה באונס, היא לא רצתה לאכול דבר כזה. ולמרות זאת הוא תלה את כל סרחונו באכילה חד פעמית של אמא שלו, חד פעמית. וידוע שמאכל אסור הוא מטמטם את הלב, כמו שכתוב בגמרא ביום הלמתת, וגם משפיע על העובר שהוא ירח אמו, כמו שכתוב בשולחן ערוך יורד פי א' הלכה זן. אבל אם אביו יעד אותו לתורה שלא לשמה, למה זה ישפיע עליו? אתם לא התחבטתם בשאלה הזאת אף פעם להבין? מה קשור הבן לאבא? אז אם האבא אמר אני תורם אותו לישיבה, מה זה משנה? אז הוא הלך לישיבה והוא למד ויצא גדול, ולמה שזה ישפיע עליו? למה שזה ישפיע עליו? שורש מה? מה שורש? מה זה שורש שלילי? אבל השורש כבר הוא יצא, גמרנו, יצא, יצא. זה לא כשהוא היה בבטן. נגיד, האמא אכלה דבר אסור, משפיע. אבל זה היה כשהוא כבר בחוץ. כמו שלמדנו.
רואים שהבן הוא בבואה של הבית. הוא גדל בבית שהוא שומע שמשבחים כבוד, רודפים כבוד, חושבים על כבוד. אז הכל זה חיצוני. כל מה שהוא לומד שבבית מעריכים זה כבוד. לכן, בית שהבן רואה שאם הוא שבר כוס, צועקים עליו וזה, ואתה יודע כמה זה קשה להביא את הכסף, וזה וזה וזה. הוא יבין לעריך כסף. אבל אם הוא לא הכין שיעורים, או לא עשה זה, או שיצא ציון לא טוב, אז אבא אומר לו, נו, לא נורא, פעם הבא תשתדל, זה זומבין של לימודים, זה לא הכי חשוב. אבל אם אף פעם לא יצעקו עליו על שהוא שבר וקלקל והכל, אבל על לימודים ועל זה תמיד ידברו איתו דברי מוסר וגם דברים טובים וכל, וכל הזמן ידברו על זה, אז הוא יבין שזה חשוב. אז אנחנו נשמע פה דוגמה נפלאה על זה. אבל רואים מפה ממה שבן סופג את הבבואה של הבית. והנה בספר עקדת יצחק, בשער קפה, כאשר שמע יעקב אבינו את בני לבן מרננים אחריו, אמר רואה אני את פני אביכן, כי איננו אליי כתמול שלשום. לא הבנתי. מה כתוב? שיעקב שמע את הבנים של לבן מדברים עליו, מרננים עליו. אז מה הוא אומר לנשים שלו, שתי אחיות? מה הוא אומר להם? רואה אני את פני אביכן, כי איננו אליי כתמול שלשום. הבנים מדברים והוא תולה את האשמה באבא. למה? כמו שאמרנו, שוטה דיאנוקה עוד אהבו עוד אמה. מה שהבן מדבר ברחוב בשוק זה או שמע מפי אביו או מפי אמו. שרה תלתה את ההתנהגות של ישמעאל בהיותו הבן של הגר המצרית. בן הגר המצרית מצחק. לא אומר תשמעאל, למה אתה אומרת שהוא בן הגר? מה, לא יודעים? תגידי ישמעאל, גם יודעים. לא. בגלל שהוא הבן של הגר, הוא מצחק. כי מאיפה מקבלים? מההורים. באמת אחרי שסילק אותם אברהם אבינו, לאן היא הלכה בחזרה? אל בית גילוליה. כתוב על בת כהן ששרחה את אביה היא מחללת. למה? מאיזה בית היא יצאה? אז החילול הוא כלפי האבא. ונבין מה שאמרו במדרש, בשיר השירים, במדרש רבה. בשעה שעמדו ישראל לפני הר סיני לקבל את התורה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הביאו לי ערבים טובים, שתשמרו ואני נותנה לכם. אמרו לו אבותינו ערבים לנו. אמר להם אבותיכם יש לי עליהם. הגמרא בערכין אומרת, אילו הקדוש ברוך הוא ידן את האבות הקדושים בעומק הדין, גם הם לא היו יכולים לעמוד בו. אז אמרו לפניו, ריבונו של עולם, הנביאים שלנו יהיו ערבים לנו. אמר להם יש לי עליהם, שגם הם לא יכולים לעמוד בעומק הדין. תביאו לי ערבים טובים יותר, ואני אתן לכם את התורה. אמרו לו, הרי בנינו ערבים לנו. אמר הקדוש ברוך הוא, ודאי ערבים טובים. על ידם אתננה לכם, ועל זה נאמר הפסוק, מפי עוללים ויונקים, יסת עוז. אין עוז אל התורה שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן. מה העניין פה? יש עבר, הווה ועתיד. מה יבטיח שעם ישראל ישמור את התורה לנצח? בראש ובראשונה אבותינו הקדושים, זכות אבות, הם השרישו בנו מידות טובות ואמונה תמימה, ככתוב, כי מראש צורים הראינו ומגבעות אשורנו.
אפילו בלעם התפעל מאוד. אני מסתכל בראשיתם ובתחילת שורשיהם, ואני רואה אותם מיוסדים וחזקים כצורים וגבעות הללו על ידי האבות ואימהות. והקדוש ברוך הוא סרב. זה לא מבטיח לחלוטין את נצחיות עם ישראל. אז אמרו לו, אם לא עבר, אז ההווה. הנביאים עכשיו המוכיחים שמלווים אותנו בכל דור. גם בכך מעין הקדוש ברוך הוא. אמר, עדיין אין בכך להבטיח שישמעו לקולם וילכו בדרך הישר. הנה, היו נביאים ועם ישראל לא שמע. וגדולה עשרת טבעת, יותר מ-48 ו-7 נביאות שעמדו לישראל, ורק הטבעת של אחשוורוש החזירה אותם בתשובה. אז אמרו לו, אם לא העבר ולא ההווה, אז העתיד. דור העתיד, החינוך של הבנים שלנו לתורה. ואז הקדוש ברוך הוא הסכים, קיבל. מה הפירוש? רגש האחריות של ההורים, שהבנים יהיו בבואה שלהם, והידיעה וההכרה שכל רפיון של ההורים ישתקף חלילה בצאצאים, זה הממריץ העיקרי של ההורים להקפדה יתרה בכל הליכותיהם. אז זה המשמר הגדול ביותר. כמו שאברהם, שהקדוש ברוך הוא אהב אותו כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו אחריו. אם אתה מצווה את הבנים אחריך ללכת בדרך השם, ואתה תהיה דוגמה, זה ערובה להמשך התורה. זאת אומרת, ההורים הם אחראים על המשך הדורות. והקדוש ברוך הוא הסכים בתנאי שאנחנו נהיה המודל לחיקוי לילדים. ועל זה ניתנה לנו התורה. לכן כתוב, ושננתם לבניך ודיברת בם. זה לא מספיק שאתה משנן לילדים. צריך שהם יראו שאתה גם בעצמך מדבר בם. אם לא, איזה דוגמה אתה? אם אתה עושה ככה, גם הם יעשו ככה. זאת אומרת, דוגמה אישית, עוד הערה קשורה. אמרנו, היוצא למלחמה וחשק ביפת תואר, התורה מתירה ולקחת לך לאישה. ברש"י אמר לו, דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. שאם אין הקדוש ברוך הוא, אם אין הקדוש ברוך הוא מתיר לך אותה בהתר, אז הוא יישא אותה באיסור. אבל אם נשא אותה, סופו להיות שונא אותה. שנאמר אחריו, כי תהיינה לאיש שתי נשים. האחת אהובה, והאחת שנואה. האהובה הזאת שהייתה לו, והשנואה זו עייפת תואר. בסופו להוליד ממנה בן סורר ומורה. כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע אליהם. אז הרקע להשחתה זה שהוא זולל וסובב, וזה שהוא איננו שומע לכל הוריו, זה הפתח לכל רע. ומי יודע עליך נתדרדר? אז התורה מעדיפה שהוא ימות זכאי, ילד קטן ימות זכאי, בעל ימות חייב, בן 13 וקצת. ולמה הוא לא שומע בקולם? למה יוצא בן סורר ומורה? מה זה עונש? למה יוצא בן סורר? התורה התירה. אם התורה ידעה שהוא לא יעמוד ביצרו, והוא יישא אותה באיסור אם היא לא תתיר התורה, והוא תיר לו הקדוש ברוך הוא, אז למה שיהיה לו עונש? אם זה עונש, למה שיצא לו בן סורר ומורה? למה? מה זה קשור לאמא? לפי ההורים.
אבל האבא צדיק, האבא צדיק גמור אפילו. אבל למה, למה מבטיחה תורה שיצא בן סורר ומורה? איי איי איי, חזק. למה? כי הוא אומר לאבא שלו, תגיד לי אבא, אתה שמעת לכל הוריך כשנסעת יפת תואר לאישה? הרי שמשון ביקש מעורב לקחת את הפלישתית לאישה. הרמב״ם כותב שהוא גייר אותה. אבל מה כתוב בפסוק? ויאמר לו אבי ואמו, האין בבנות אחיך ובכל עמי אישה, כי אתה הולך לקחת אישה מפלישתים הערלים? בכך ודאי אומרים כל ההורים לבנים שהם חפצים לשאת יפת תואר ששבו במלחמה, ודאי שהם לא רוצים. אז הבן אומר לאבא, אבא, אתה לא שומעת בכל הוריך, ואתה תובע ממני לציית לך? מה יענה לו אבא? הסתתמו טענותיו. בקריאת שמע אנחנו אומרים, משננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. לכאורה צריך היה לומר, משננתם לבניך ודיברו בם. אל התנאי, בל יעבורו. מתי תצליח לשנן לבנים? כשאתה בעצמך תלמד, לא סתם תלמד, אלא תלמד בהתמדה עצומה, בשבתך בביתך, כשאתה יושב בבית, כשאתה הולך בדרך, כשאתה שוכב, כשאתה קם, כל הזמן הוא רואה את האבא עם ספר לומד. אז אם ההנהגה של האבא תהיה דוגמה אישית, יאמץ אותה הבן, וילמד עד שיהיה תלמודו משונן בפניו. אותו דבר אמרו חכמים, מן דרחם רבנן, הביין לה בנין רבנן. זאת אומרת, אם אתה רוצה שיהיה לך בנים אוהבים תלמידי חכמים, זה בתנאי שאתה אוהב תלמידי חכמים. מן דרחם רבנן, מי שאוהב חכמים, יהיו לו בנים אוהבי חכמים. למה? כי אם הוא רואה שאבא כל הזמן מהלל, משבח את החכמים, מציין אותם לשבח והכל, הוא מבין שזו הדמות הכי חשובה, אז הוא רוצה להיות ככה. אבל אם היה בא מעריץ כדורגל, הוא יהיה שחקן. משהו שומע שאבא מתפעל וכל הבית מדבר סביב זה, הוא ירצה לחכות את השאיפות של ההורים. אז לכן, אם אתה אוהב חכמים, מדבר בשבחם, אז ודאי שהבנים שלך יהיו כך. אבל אם האבא מתבטל ומעדיף בילויים אחרים, איך הוא יכול לדרוש מהבן לשקוט על התלמוד? מעשה. שאלו ילד, אמור, טוב ללמוד תורה? ודאי. כתוב, הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מנופת צופים. שאלו אותו עוד שאלה, מה טוב יותר מהלימוד? פשטידה תטריות ומלפפון חמוץ. ככה עונה הילד. מניין לך תמוה? איך אתה יודע שזה יותר טעים מהתורה? אמר פשוט, כשאבא יושב לבחון אותי בשבת על התלמוד, ברגע שמביאים לו את הפשטידה עם המלפפון, הוא מפסיק את הלימוד ומתרכז בה, סימן שהיא טעימה יותר. איך אתה יכול להגיד לבן, טול קסם מבין שיניך, ואתה יש לך קורה בין עיניך? אתה מדבר איתי על קסמים כשאתה יש לך קורה? אתה אומר לי, תלמד, תלמד, זה הדבר הכי חשוב, מגיעה פשטידה, אתה עוזב את התורה ואוכל פשטידה. או כמו אלה שאומרים, אני יוצא באמצע לימוד לעשן סיגריה. אתם יודעים שרשעים משלמים להם שכר בעולם הזה, צדיקים לא משלמים להם. למה? בעיה על מליקה אגרה, בעולם הזה אין שכר. אין בכל העולם כולו לשלם שכר מצווה אחת.
אם השם ייתן לנו את כל העולם כולו, טראמפ יהיה שוליה אצלנו, פוטין יהיה עבד, קינג קונג קונג יהיה ליצן החצר, כולם יהיו אצלנו, העולם שלנו, הקרקעות שלנו, הכל שלנו, זה לא תשלום אפילו על מצווה אחת. בהיה על מליק אגרה. אז איך משלמים לרשעים את השכר? איך משלמים לרשעים שכר? הרי כתוב שאין שכר בעולם הזה, אבל הם עשו כמה מצוות, אז איך משלמים להם ולנו לא? לפי מה שמעריכים, כמה רשעים מעריכים את המצוות, ככה משלמים. אז אם בן אדם יושב לומד תורה שעה, יושב לומד תורה שעה, באמצע אומר די, אני לא יכול, חייב לצאת לעשן סיגריה. זאת אומרת, הסיגריה היא יותר חשובה מלימוד התורה. למה? כל מילה שאני מדבר איתכם עכשיו, ולא נרדמתם, אז כל מילה שאמרתי זה תרייג מצוות. ואני מדבר מהר יחסית. תרייג מצוות, תרייג. פתאום אתה אומר, עזוב תרייגים, די. אני הולך לעשן סיגריה. כמה זמן לוקח לו? בין 5 דקות, 7 דקות. הוא הולך לעשן סיגריה. זאת אומרת שהסיגריה זה שכר יותר מהלימוד. אתה מוכן להפסיד כל השכר של סיגריה. הסיגריה יותר חשובה מהלימוד, יותר. אז צריכים לשלם לך שכר על לימוד תורה. כל שעה הפסקת פעם. כמה שעות למדת? אין בעיה, יתנו לך שכר. מה יהיה השכר? יתנו לך להבריח מחוץ לארץ כמה פקטים. בפקטים יהיה השכר, וגם יהיה לך יותר זול. כל הכבוד, ואתה מבסוט. כאילו קנית שס. ואתה ישר נוחת, אומר, תראה כמה פקטים הבאתי. איזה עיניים נוצצות. כמה פקטים הבאתי. הוא לא אומר כמה משנה ברורה, כמה שס, כמה פקטים, אתה רואה איזה התלהבות, יא בבאי. ככה משלמים לרשעים בעולם הזה. למה? כפי הערכה שלהם. מה לעשות? את המחירון אתה קובע. אז לכן שאלו את הילד, הוא אמר, הפשטידה היא יותר טעימה. באחד הביקורים מספר הרב גלינסקי, הייתי במקסיקו להתרים עבור מוסדות תורה. הגעתי בזמן שהיה קשה, תמיד הוא הגיע בזמן קשה, תמיד אמרו המצב קשה. אבל הוא הגיע ואמר שהמצב ממש היה קשה עד שהוא לא קיבל אפילו תרומות בשביל חסות הכרטיס טיסה. ואמרו לו שהמטבע נשחקה, עסקים קרסו, גבירים אדירים התרוששו. נו, הצטערתי על המצב ושמחתי שהגעתי. להיות עמהם בצרה, לעודד, להפיח תקווה, לשאת דברי אמונה וביטחון, דבר שנחוץ לכל. הנה נודע לי שאחד העשירים המופלגים פשט את הרגל ומלא טרוניות על הקדוש ברוך הוא על שהוריד אותו מנכסיו. בכעסו ניתק קשר עם הקהילה ולא בא יותר להתפלל. טוב, הוא לא בא לבית הכנסת, אני הלכתי אליו. פתח את הדלת, הזמין, ישבתי, שתק. התחלתי לדבר, ואמרתי, אנחנו לא יודעים פשר הנהגת שמיים. וסיפרתי את המדרש, זוג הקשישים, שערכו את אליהו הנביא ואת רבי יהושע בן לוי שהיה עמו, פרנסתם הייתה על הפרה שברשותם, הניחו לפניהם חריץ גבינה בחלב, התחלקו עם אליהו הנביא והחכם בכל מה שהיה להם. ואחרי שנפרדו מהם, שמע רבי יהושע בן לוי את אליהו הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תהרוג להם את הפרה. לא הרחיקו לכת, שמעו זעקות שבר של בני הזוג שהכניסו אותם אורחים, שמצאו את הפרה פגר מת, יש להם רק פרה אחת ממנה הם חולבים. זה מאכלם, זה המשקה שלהם. ככה עושים למי שמארח? תמה רבי יהושע בן לוי,
זה שכרם של הכנסת אורחים שנהגו בך ובי. ענה לו אליהו הנביא, דע לך, במרום נגזר שהאישה תמות. ביקשתי שבשברון הלב ממות הפרה יחופר לה עונש המיתה. זה המעשה. אז לפעמים לא יודעים, יכול להיות שהוא רמז לו, כן? אתה עשיר גדול, ירדת מנכסך, אני חשוב כמת, במקום שיהרגו אותך על מה שיודעים בשמיים, החליטו כפרה לקחת לך את הכסף, אתה תשאר בחיים, כאילו מה אתה מתלונן? אתה לא יודע הרי מה חשבון שמיים. והוא אומר לו, יש לך ילדים חמודים שלומדים במוסדות כתר תורה, יש לך אשת חיל, תן תודה לקדוש ברוך הוא, מי יודע ממה ניצלת? לשווא, לא היה עם מי לדבר. אומר הרב גלינסקי, החלטתי לנקוט בצעד קיצוני. אני לא יכול להשפיע עליך, אבל אני יש לי השפעה על הנהלת התלמוד תורה. אני אבקש מהם מחר שיוציאו משם את הילדים שלך. למה? התקומם, למה? נסדק הקרח. מה הם אשמים? תבין, אומר לו הרב יעקב, הקהילה משקיעים בילדים. למה הם משקיעים? כי יש סיכוי שהם ימשיכו להתחנך בדרך שהתלמוד תורה מתווה. אבל אם אתה לא מתפלל, איך התפללו ילדיך? אם אתה עושה ברוגז עם ריבונו של עולם, איך הם התנהגו? העשיר חייך בהשלמה ואמר, כששמעתי שאתה הגעת למקסיקו, ידעתי שתחזיר אותי לבית הכנסת. הייתי רק סקרן לדעת איך תעשה את זה. והוא חזר. אז רואים שהשפעה היא השפעה גדולה של ההורים על הילדים. וזה שיקול, לכן אתם שומעים כל פעם שיש בעיות, לא תמיד הן מוצדקות, אבל בחלקן כן. שלא מכניסים ילדים לתלמודי תורה למקום מסוימים בגלל ההורים שלהם. זאת אומרת, אם ההורים לא חזקים להיות דוגמה טובה ולא שלילית, אז זה בעיה. ולמה לא מקבלים גם ילדי ספרדים בעיקר? מאחורי הקלעים מתברר שאפילו אם אתם חזקים, אבל המשפחות לא חזקות. וכשהילדים שלכם הולכים למשפחות שהן עדיין לא חזקות, או נגיד חילוניות, אז ודאי שהילדים יספגו בחגים, באירועים, בכל מיני מקומות, רוח אחרת, והם יביאו אותה לתלמוד תורה, וזה יגרום לשאלות ותהיות. ילדים סקרנים, כל דבר שואלים, אז הוא יגיד, ראיתי זה, שמעתי זה, הייתי פה, הייתי שם, אז לכן חוששים. אתם מבינים עכשיו את הרעיון מאחורי? לא תמיד זה הצדקה המדויקת, אבל יש גם טענות כאלה שהן כן מוצדקות. אז מכאן רואים עד כמה הם הדברים שאנחנו צריכים להיזהר. תפסת מרובה, לא תפסת, תפסת מעט, תפסת, ויהי רצון שאתה מעט שאמרתי, תפסתם משהו, ואם כן, השם יעזור שבזכות זה נתקרב לבורא, נתקן מעשינו ונהיה רצויים לפניו, אמן ואמן. ריבי חנניו בן עגשיו אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפי כוח ירבו לעם תורו ומצוות, שנה אמור אדוני חופש למען צדקו, יגדיל תורו ויאדיר.